בוקר טוב לכולם, אדריכלות ריח פרק ב', כפי שהבטחתי לכם סרטון המשך. הטרכלוס פרמוני יסמיני פורח במלוא אדרתו וניחוחו. אפשר לראות את כל הפריחות המטורפות האלה, יש פורח שמגיע בערך ל-500 מטר רדיוס, כאילו מטורף. מכל מקום מריחים את זה ממש, יש אנשים אמרתי שאפילו זה קצת חזק להם מדי, בעיניי זה מושלם. כמובן צמח מדושן ומושקה כמו שצריך, טרכלוס פרמוני יסמיני פורח עכשיו, בדרך כלל מתחיל במרץ אפריל, השנה קצת היה מאוחר, אנחנו בסוף אפריל, שזה ממש יפה לו, לפעמים השרבים החזקים גומרים אותו. אפשר לראות פה אזור שעוד לא התחיל לפרוח בכלל, ממש על אותו שיח, ועוד אחד לכיוון שמקבל מכה מדרום, ממש שכבר הפרחים מתייבשים, אבל עדיין יש לו כמה מחזורי פריחה. אז זהו, אדריכלות ריח פרק ב', חלום הריח הזה, באמת ממליץ לכולם, שיהיה אחלה יום. רן החום אגרונומי, יאללה ביי.